בוקר של שישי בירושלים, שם מתחיל הקסם. אלה בעצם הזיכרונות שלי, הניחוחות, הריחות, הטעמים לקראת השבת. אני רוצה לקחת אתכם איתי, יחד עם הזיכרון, למה שאני חוויתי שם, הניחוחות, לטעמים, לכניסת השבת, לקבלת השבת, ולכל מה שהתרחש שם במטבחים ובסירים. שערו איתנו כאן, יש לנו תבשיל של לחי נהדר עם זיתים, שום ולימונים. יש לנו כאן דג מרקטו, שדג מפורק על סלט רענן בטרי, ויש לנו סניה של חצילים. תצטרפו אלינו, בואו נתחיל. יש לי פה נתח של לחי עגל. אחד הבשרים הטובים והטעימים שיש לנו לבישול ארוך. נתח נקי, מגיע מקוצב, כמו שצריך, זן ישראלי. נוציא אותו קודם כל. נחתוך אותו פה לכמה חתיכות. דבר ראשון שאנחנו עושים, אנחנו קודם כל נשים את הבשר בתוך סיר. הבשר הזה צריך 3 שעות בישול בערך. יש לי פה ברז נשלף, נוח לשימוש, אני מלא מים. ומיד נשים את זה לבישול. מה שיקרה פה, בזמן שהבשר מתבשל, הוא גם יבנה לי את הנוזל, את הציר שאני צריך לרוטב. כמו שאתם רואים, הסיר הזה הוא מזכוכית, הוא לא פולט חומרים, הוא בריא, עידן החדש של הסירים. בזמן שהבשר מתבשל, אני אתחיל את התהליך של פיתוח הירקות לרוטב. יש לנו פה גזרים צבעוניים. נתחיל בקילוף שלהם. בצלים. טוב. אנחנו מחממים מעט את הסיר, שים שמן זית. בינתיים נתחיל לחתוך לנו את הירקות, יש פה בוטשר שהוא נוח לעבודה, שומר לי גם על הסכין, רחב, מספיק מקום לחתוך את הכל. הכל בחיתוכים גסים. הירקות שלנו פה בסיר. עכשיו אני מוסיף זיתים מבוקעים שאנחנו גילענו אותם וחלטנו אותם פעמיים כדי להוציא את המרירות. חלק מאוד מאוד חשוב מהמנה. מעט כורכום. בשלב הזה אני כבר מוסיף מיץ לימון. אתם יכולים לראות שהבשר שלנו פה כבר עטח והתבשל. אנחנו מיד נשתמש בנוזלים שלו פה כדי שיהיה לנו את הרוטב. נשים מעט פלפל ומעט מלח. זה השלב להוסיף את הנוזלים. והבשר יחכה לנו בינתיים פה בצד. מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו מחכים שכל הירקות יתבשלו ביחד, עם הזיתים, עם התבלינים. ואנחנו נחזיר אחר כך את הבשר לסיר. יופי, הרוטב שלנו כבר התגבש, הוציא את כל הטעמים שלו החוצה, הירקות התרככו. זה זמן מצוין להעביר את הנתח בשר שיש לנו פה, שכבר בושל וכבר רך, לתוך הרוטב חזרה, ולתת לזה להמשיך להתבשל. זה כמו עוד איזה 15-20 דקות. יפה מאוד. בזמן הזה אני אכין סלט, משהו כזה עלים פרשים של פטרוזיליה, כוסברה, סלרי, שיגיעו מעל המנה. ניקח מפה קצת פטרוזיליה וכוסברה. נתחיל בקיצוץ. לכל זה אנחנו נוסיף סלרי. נוסיף
אין כמו סלרי. אחד הדברים היותר טעימים במטבח. מעבירים את זה לקערה. יש לי פה שקדים כלואים. אני אסיף גם מעט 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 צ'ילי אדום, רק את השפיץ. טיבול של מלח, מיץ לימון קצת. ערבוב של הכל ביחד. מה שקורה בעצם, ירק הזה, הטבולה הזה במרכאות, אמא שתבוא ותוסיף לנו משהו שהוא מאוד פרשי לתוך המנה. טוב, אז מה שנשאר לנו עכשיו זה להתחיל לצלחץ. קודם כל, עושים את הבשר. עכשיו אנחנו נוסיף את הירקות. איזה ריחות יש פה. תחשבו רק, תדמיינו את החלה הטריה של שבת שאפיתם לבד. באתם וניגבתם מהרוטב הזה, עשיתם לכם סנדוויצ'ון כזה בתוך החלה, עם הבשר, עם הרוטב, עם הגזרים, עם השומים, עם הזיתים. ועל כל זה אנחנו נוסיף קצת מהסלטון הפרשי שלנו. כל מה שרוצה להגיד השבת, בהגשה אחת. תיאבון. גם לכם יש מתכון מנצח לשבת, שלחו אותו אלינו ואולי תזכו בפרס. הגיע משלוח מקרמלה, עכשיו צריך להכין משהו טעים. קרמלה, יותר מסתם משלוח. מתנ"ס הלכות קורל, ארוחה מנצחת אצלכם במטבח, בכלים שיהפכו כל שולחן למלא סטייל. התאימו את התנור שלכם לסגנון שלכם. תנור בעיצוב גרפיט של קופר בוש. הפתרון המושלם למי שתייה. חם, קר ומטוהר. ניגה, טעם היוקרה. לפני שאנחנו ממשיכים למנה הבאה, אני רוצה להזכיר לכם את נושא המחזור, נושא חשוב מאוד. כל האריזות שעבדתי איתן אמורות להיות בפח הכתום, נכנסות מיד לפח המחולק שלנו, למחזור. תעשו את זה גם אתם בבית. המתכון הבא שלנו נקרא סלט מרקטו. מרקטו בא מהמילה של הספרדים, אוכל של שוק. אנחנו נכין סלט שוק מגניב עם דג בציפוי של אמבה בתנור, שנפרק אותו על הסלט. בואו נתחיל. בואו נתחיל עם המגש. ניקח את התבנית אפייה שלנו. נשים לה נייר אפייה שמכר עלינו בעבודה. גם הווה, גם מחומרים טבעיים, בדיוק מה שאנחנו צריכים. אנחנו מסדרים את הדגים על הנייר. יש לי פה אמבה. זה אחד הדברים היותר טעימים שיש אם משתמשים בו נכון. אנחנו ניתן מריחות כאלה עדינות וקטנות על הדג. זה מה שיתבל אותו. לא צריך שזה יהיה אחיד, אלא פשוט מאוד כתבלין מלמעלה. על כל זה אני מוסיף שמן זית. אין צורך להוסיף מלח או פלפל, כי לאמבה יש את הטעם שלה כבר. שמן זית. מה שכן אני אוסיף עוד טיפה, זה תומק מעל הדג. מה שעושה תומק נותן לנו סוג של לימוניות כזאת, נחמדה. וכל זה לתנור חם. בזמן שהדגים שלנו בתנור, בדיוק אני רואה כבר את השליח מתקרב אליי עם ארגז, ירקות, טריים, בטמפרטורה הנכונה. תודה רבה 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 לך. כמה דברים טובים יש לי פה. בואו נראה, עגבניות שרי, ויש לי פה בצלי שלוט ופטרוזיליה וכוסברה. אוי, סלרי מדהים. כל מה שאני צריך, מדהים. סלט טעים, ירקות טריים. טוב. בואו נתחיל לתקתק את הסלט. עוד הצצה נוספת על הדג. יפה מאוד. מתחילים עם העגבניות. נבחר לי פה שרי יפהפיות, שרי תמר. חיתוכים. לא לחצי, אלא דווקא אני הולך לרוחב העגבניה. מנה מאוד מרעננת. מורכבת מהמון ירקות וירוקים. כמובן שהיא טובה לקיץ. אפשר להכין את כל הירקות חתוכים מראש ולקבל את זה ברגע האחרון.
שבת בבוקר זה בכלל נפלא. מי שלא בא לו על הדג יכול לשים גבינות. פלפל חריף, חובה למנה הזאת. אני חותך את זה גס בכוונה. יש לי פה בצלי שלוט נפלאים. פורם קטן. אוטוטו הדג שלנו יוצא מהתנור. ואנחנו ניתן לו להתקרר, כי בעצם אנחנו שמים אותו שהוא בטמפרטורת החדר על המנה, ולא ישר מהתנור, למרות שגם אפשר. סיימנו עם הבצלים. בואו נראה מה קורה עם הדג. יופי. הדגים שלנו מוכנים. אני רוצה שתאמצו את הפטנט הנפלא הזה של טיבול של אמבה לדגים. זה שידוך אלוהים מבחינתי. ואנחנו ממשיכים בסלט. פה בצל ירוק. כמו בכל המנה, חיתוכים שהם גסים מאוד. ירק. כל מה שאתם אוהבים. מסלרי. פטרוזיליה, כוסברה, שמיר למי שאוהב, אני לא שם, אבל אפשר לשים כל ירק שאוהבים. בואו ניקח כמה, איזה ענפון יפה של סלרי. כל גס, כל גדול, כל חיתוך של ביסים כאלה שיהיו לנו כיפים. פטרוזיליה, נבחר לי חלק. באמת שמה שאני לא צריך, יש לי פה את השקיות האלה, הנפלאות, יודעות לשמור על הטריות של המוצרים. חבל על זה. היא גם חזקה, היא גם אטומה, גם יש לה פה סוגר, תראו, כמו ריצ'ראץ'. כי אם שמים את זה מקרר בצורה אחרת, אז חבל על זה פשוט. טוב, בואו נפלט איזה לימון נחמד. נוריד לו כאן את השכבות האלה. קשה להכין את הסלט הזה. שכל הניחוחות האלה של הדג הזה מגיעים אליך ולא לנשנש ממנו, אבל אני אתאפק. אני עכשיו מפלט לנו את הלימונים פנימה. ואני אוסיף עוד מרכיב אחד, שזה החסות. חסה אייסברג, שהיא חסה חזקה מאוד, שאוהבת לקבל רטבים. טוב, יש לנו פה חסה. נפתח אותה גם כן צ'אנקים גדולים. בינתיים יש לי פה שמן שמתחמם. אנחנו רוצים לטגן בו פיתות קוביות קטנות של מין קראנץ' שיבוא על כל הסלט. ותכף אנחנו גם נכין ונגרד לסלט הזה. תוך קודם כל את הפיתות. זה ממש ממש קוביות קטנטנות. אתם יכולים לנצל לחם ישן שיש לכם בבית לדבר הזה. אפשר להכין את זה מראש ולשמור את זה בצנצנת סגורה, אבל יש לכם סוג של קרוטונים. שמן שלנו עוד כמה דקות יתחמם, וזה הזמן להכין את הוויניגרד. אנחנו לוקחים בצל אחד של שלוט, לתוך אותו קצת גז, ולתוך מיץ מלימון. זה וויניגרד שגם מעולה לדגים נעים, שבא לו לפרוס דג טרי טוב, לשפוך עליו את הוויניגרד, וזה עושה את העבודה בצורה מופלאה. יש לנו פה את הבצל, את המיץ לימון, אנחנו נוסיף קצת שמן זית, מלח כמובן, והחשוב ביותר זה הסומק. בלנדר מוט, בלי הרבה מאמץ, לחיצה קטנה. אפס מאמץ, זה בדיוק המרקם שאנחנו צריכים לקבל. בואו נראה מה קורה עם השמן. יופי. שים את הקראנצ'ים שלנו בפנים. גם את הוויניגרד שלנו. מעולה. טיפונת מלח.
מסדרים לסלט. ועכשיו אנחנו כמה שניות לפני הצלחות. הרגע הכי כיפי, לצרכי את המנה לאורחים שהגיעו, לילדים, לאישה. הולכים למרקטו. לוקחים עכשיו דג ופשוט מפרקים אותו בצורה כזאת על המנה. קרוטונים שלנו. תמיד תמיד מעל הכל מעט שמן זית. ויש לי פה עוד כמה עלים סודיים, שזה גם הריחן וגם הזאטר. ניתן לאורחים לשים כאהבת נפשם. דג צלוי באמבה וסומק, סלט מרקטו, קרן של פיטה. חברים, שיהיה לכם בתיאבון ושבת מבורכת. גם לכם יש מתכון מנצח לשבת, שלחו אותו אלינו ואולי תזכו בפרס. מתנת בראון מולטי קוויק 7, מוט בלנדר בעל עוצמת לחיצה משתנה לשליטה במהירות החיתוך של בראון. סנו סושי זקיות זיפר עם סליידר, לסגירה ולפתיחה חוזרת, נוחה וקלה במיוחד. משק לגזיאל, מסורת של בשר איכותי מגידול מקומי. חפשו את סמלי המחזור על האריזות ותדעו מה הולך לאיזה פח. תמחזרו, זה מה שעושים היום, תמיר. יש סכינים, ויש סושף, השפיט של הסכינים במטבח. סושף. אז אחרי תבשיל בשר מדהים ודג עם סלט מרענן, נראה לי שאנחנו נסיים במנה של חציל שיש בה אפילו מעין מתיקות מגניבה כזאת שהיא יכולה להיות אפילו כינוח. יש לי פה חצילים ששרפנו אותם מראש. מימי המדהימה שלנו שרפה לי אותם על האש. הם הגירו מעט מהנוזלים, לכן אני אספוג אותם בנייר מגבת הסופג שלנו, נייר מיוחד, בדיוק למטרות האלה. ניתן להם מספגה קלה, כמו שאתם רואים, ללא סיבים. מהנייר, הנייר לא פגע לי בחציל. עכשיו אני לוקח את החציל על התבנית, אני פשוט קצת פותח אותו, שם עליו מעט מעט מלח. בקערה הזאת יש לי טחינה, אני אוסיף לה מים קרים. ומעט מלח. טחינה טובה בעיניי, ומים קרים, טחינה מאיכות טובה. ומלח. לא צריך להוסיף שום דבר, והסמיכות צריכה להיות סמיכות מאוד מאוד חזקה. חצי מרקם של חומוס. אני קורא את זה טחינת חלווה. שלב השני, אני לוקח מהטחינה, ופשוט שם שכבה יפה, בלי להתבייש על החצי מלמעלה. זה ממש כמו קרם של טחינה. מזלף על הכל מעט שמן זית. וזה נכנס לתנור למשהו כמו 3-4 דקות, תנור שהוא חם, 180-190 מעלות. נכין לי פה עגבניות, שבעצם אותן אני אשחק עוד מעט על החציל. פשוט חוצה אותן לא בחלק הזה, בצורה הזאתי. ככה זה נוח לסחיטה. יש לי פה גם עלים של זאטר טריים. אחד אנחנו נשאיר ככה ליופי, ואחד אנחנו נפרק לעלים. נכין גם גרידת לימון. בואו נראה מה קורה עם החציל. היה לנו פה
מעין הקפצה קלה של הסילן והפיסטוקים וכל הדברים שאתם רואים פה. את החצילים אפשר להכין מראש, קלופים, מוכנים אחרי ששרפנו אותם. גם לשרוף חציל צריך לדעת, זה בעצם עבודה על אש גלויה, אש גבוהה מאוד, עד שכל החציל מקבל את הסוג של כמו פחם מסביב, ואז אנחנו מורידים את הקצה, קלפים אותו ומשאירים רק את הליבה. צריך שהוא יגיר נוזלים, כי אם לא הוא הופך להיות מריר, במקרה הזה ספגנו אותם, כמו שראיתם מקודם, ואנחנו כבר מוכנים לצלחת את המנה שלנו. בואו נראה. אז ככה, זה החציל שלנו. התחינה הפכה להיות מעט עם קרס כזה מלמעלה. אנחנו ניקח סילן ונזלף. השילוב בין תחינה לסילן, שילוב מאוד טוב. משלימים אחד את השני. אני רוצה על כל זה לשחות עגבנייה. במקום לשים מיץ לימון, כי את החמיצות קיבלנו מהעגבניה, אני אפזר גרידת לימון. עלים של זעתר טריים. פיסטוקים, שיהיה לנו איזה משהו קראנץ'. עוד הפעם, פיסטוקים, טחינה, סילן, הם מבחינתי משלימים סוג של משפחה. לפני שאני מראה לכם את המנה, אני רוצה להזכיר לכם שוב פעם את עניין המחזור. צעד קטן במטבח, צעד גדול ליקום. ג'אפר, אהובי, מנהל האולפן, בוא בבקשה. זה אמור ללכת לפח הכתום, אתה תשים את זה לפח המחולק שלנו. שים לב שאתה שם במקום הנכון. אז היום הייתה לנו את המנה של החציל המהממת הזאת, סלט המרקטו, הדג המפורק עם כל הירוקים ונגרד של הסומק והאמבה. כמובן, את התבשיל הבשר המהמם עם הזיתים. התוכנית הגיעה לסיומה, שיהיה לכם שבת מהממת, שקטה, שבת מקודשת, שבת שלום.